בסטי, אני לא פנויה לשיחות עכשיו, אני באודישן. רגע, מה? הדלפת את הסרט החדש של הרי שמה באינסטגרם לייב? כן, זכויות יוצרים. אוקיי, תרגיעי. זה עליי. אבל את חייבת לי. בכל מקרה, מה הייתה השאלה? אוי שיט, אוקיי, נטליה, תתרכזי. בכל מקרה, אני נטליה בייז, פורטוריקנית וגאה. אני בת 28 והאדם לפנות אליו אם אתם צריכים עזרה בשיפור התדמית. כמו שבטח כבר הבנתם מהבסטי של איריס, אני בייסיקלי מגיה זרזרה פורטוריקנית. התוכנית הזאת צריכה אותי עם כל נשנשים שכמעט הרגתם. אתם בטח לא רגילים שמישהי יודעת לשחק בצורה בטוחה. אבל מאמי, אני אחדש בקטע הזה.